Τώρα με τα γυαλιά μου και τα μη κουράγια, πάνω έχουμε πιο χάνει τσάρτες με τεχούντε για χαμά, αλλά χαϊό. Φερτών σε αγά, λόγω καρακλούμπο, το ταπαστε κλούμπο, με σαμέμαια, σούμ χαϊά από ματσάκι. Με τα βρίσκει και πάμε εδώ, αν είναι αυτή. Λάμα τη μισοαλή μου, λάμα είναι λιωτό μαπά, ο άλλα μπιτζαλ και αν είχα δάσ, αν είναι καντουρίμ το δίμ, αν είναι καρκή κνότ καντουρίμ το δίμ, και δε λαρόχ χαϊό του τέρ χατσακός, ολέ, του τέρ ντολότ, η μακαντουρίμ σου ίσιο τα μαξά, η μακαντουρίμ σου ίσιο τα μαξά, αν εγώ έχω λεφτό κλούμ, ναι, θα χατώ όλα χτύς. Αλλά δεν λάμε, λόγω λεφτό, ζόβατε. Там всяко ми сказали, не добе, была не хамаша. Чувала атмата не магия, лиша му хватим сабая лоделя. Ты мрай там бачатон шиала, то хара я. Зе... Макашурла хайота еды. לא יודע, נכנס לי הרבה מפות שם, איפה השלג, איפה זה, ומצאתי מלא חיות ולא הייתי יכול להרוג אותן, כאילו לא נותנים לי לירות. בגלל כי הכדור שלי, של הנשק, הוא חלש. בגלל זה אני צריך לקנות כדורים יותר גדולות, יותר, לא יודע מה, איזה כדורים שם אני צריך, שעולה הרבה כסף שם. ואני גם לא יודע איך להרוויח כסף פה עדיין. מקווה שאם אתה עורך חיות, אתה מוכר את הבשר, אתה מקבל משהו. ככה אני מקווה, אבל לא יודע. הבעיה הכי גדולה, למה כל כך קצת חיות פה? מה, בן אדם חדש הוא... כן, זה גם נכון, אם אתה עורך חיה ואתה מוכר את הבשר שלה ואתה מרוויח כסף, אז זה טוב שלא שמו הרבה חיות. בגלל מה, תשאלו, מה, כל אחד היה משחק לבד והיה עושה מלא כסף ביום, בגלל זה הם עשו פחות חיות פה. שתהרוג יותר קשה, תרוויח כסף יותר קשה. בסדר, אנחנו לא באנו למשחק הזה להרבה זמן. כמה סרטונים וזהו, סיימנו גם איתו, נכון? כי עם המורטל אונליין הגזמתי. סתם, לא יודעת מה לצלם שם, הכל חרא שם. אני חושב שיצא המשחק הזה, Life of Feadul, מה שכזה קוראים למשחק. הנה, סימנים. אתם הולכים? מה? לאן? לכאן? בדוק? נו, אתם רואים למה אני לא רוצה לרדוף אחרי סימנים האלה. ואתם מה, אני הולך לשם אחר כך, אומר שמאלה, ככה. זה סיבוב כמו איזה טמבל. שלא מוצא אותם. וזה, סתם הולכים, ואולי יפול פה משהו. אבל מה קשור לגרפיקה, לרעש? וואי, זה כמו אמיתי. חיה משהו פה, נו. מי זה חיה? אהה.
עכשיו אני בחרתי בוקר, לא ערב. מה שעה עכשיו זה שעה 9:09. הזמן הולך כמו אמיתי, שתדעו, כמו הדקות. בואו נעלה לשם ומשם נחפש פה דברים, תחיות. Там азот пола не намаш. Ой, да. Ладно, але. Как и шум. חמש, ארבע. שש. בוא נחכה פה. עוד איזה חיות מסתובבות פה, אבל אני חושב שזה רק חזי ועוד משהו. חבל שאתה לא יכול לזרוק ככה אוכל לפה, כן? הנה, זה שם ממש או מה? לא. בוא נשב כך. הנה ככה מפה, נחכה. עד מתי משהו חיה יבוא. אז מתי החיה מגיעה? אין כלום, אין כלום, גם כלום, גם כלום. כלום זה כלום. כנראה שהחיות מסתובבות פה. נו, משהו בשביל הסרטון, איזה חיה חמודה כזאת, נו. בינתיים כלום. אני פשוט לא רוצה לשבת פה שעות. איפה אנחנו נכון? נו, יכולים ללכת גם ככה. אז מה יש פה? מה היה פה?
לא, למה אני לוחץ על זה? עכשיו להגיע, וואו, עוד בחור. עכשיו אני לא הולך. לא, כן, בוא נזוז, אי אפשר לחכות ככה. מה אתם אומרים? מה נעשה? זזים או מחכים? יאללה, בוא נעבור. למה אתה שורק? אם זה שאלה, למה הוא שורק? למה זה מי שפורק חיות, הוא צריך לשחוק? כדי לעשות רעש? או מטומטם? אה, ככה הופכים. פיש. שמעתי שם רעש. אתם רואים? יש פה גם סימן. הרגליים מוחים לכאן. שום דבר לא זז, נכון? שתוק. מה זה יעשה? חזיר היה או מה? לא? עכשיו זה היה חזיר. משהו יותר סימנים באדמה, אני לא רואה רגליים של החזיר או משהו, אין כלום. מה זה, הוא עלה על העצים או מה? חבל שהוא גם לא קופץ, זה גם בעיה. נו, אין כלום. תחנקי, קדימה, שם סימנים, מגיעים על שמש, היה פה עוד איזה רעש משהו, כל יום איפה הוא יצא.
שלהם. והחרא, אני לא מבין מה זה אומר מתי אתה רואה חרא של חיה. אתה לידיה או מה? לא רואה כלום פה. מה זה אומר הזה? אבל אני חושב שכל המשחקים, מי שעושה שהמשחק מהתחלה לאיזה שחקן חדש, שהמשחק יהיה קשה בשבילו, זה אולי לא, בדיוק לא ילך אתכם טוב עם המשחק, כאילו יהיה להם בעיות עם השחקנים. אני חושב, מישהו חדש נכנס, כן? ונו, מה, הוא רואה שהמשחק הוא קשה, אי אפשר לעשות כלום, והוא מוחק אותו. ככה קורה גם עם מוטר. לא יודע איך נמצא את החיה. משאירה פה מלא סמנים ואין שום חיה בדרך. נו מה זה עם הדריפטים האלה? הוא הולך פה. אין זונה. עמוד כבר. תן לי להרוג אותך. איך אתה חזיר מזדהם? כושי לה ילד. איך חכיר שאתה, איפה אתה חזיר של הנובלה? איגור עדי פרודף אחריך. רואי משעמם לי. הנה ככה היה, קראיתי גם במוטה. גם היה לשם משעמם, לא ידעת מה להגיד בסרטון. סתם אתה הולך ו... מה, אני אספר משהו? לא יודע מה אני אספר לכם, שלא יהיה לכם משעמם עד מתי אני אמצא איזה חיה מזדהנת. מה רציתי להגיד לכם גם על המשחק הזה? יש פה רמות. כן, יש פה רמות, אתם עולים רמה. עדיין לא הבנתי מה הרמה מביאה לך, אבל אתה עולה עם הרמה פה. נראה כבר, לאט. מה קשור לסרטונים עם היוטיוב? וואלה, עכשיו ירדת את הסרטון הזה, הראשון ביוטיוב, ולקח לי על ה-17 דקות שעתיים, בדיוק שעתיים ושלוש דקות להרים אותו ליוטיוב. זה בעיה, בשביל 17 דקות זה נחשב כמו העולם הטנקים. מה שם 10 דקות אני מחכה איזה העולם הטנקים משחק הכי מטומטם, הכי מזדהים, איך הוא בכלל בשביל 10 דקות 8 שעות. 8 שעות אני צריך לחכות עד מתי סרטון עולה ליוטיוב. אני לא עוזב את המשחק העולם הטנקים בגלל כי יש לי בעיה עם זה להרים את הסרטונים ליוטיוב. אני עזבתי אותו פה בגלל כי כל המשחק רציני, באמת, הוא משחק מטומטם. אתה קונה פרימיום טנק, כן? אתה קונה פרימיום זה, פרימיום. מה זה היה? מה זה, כלב או מה?
איך היא חתיכת זונה? ראיתם עכשיו באתי משם. עכשיו הוא מראה לי אחורה. לא יודע. איפה שאתה זה הגב? נתקדם. הנה, שוב. הגשם בא, זה לא טוב. צריכים להתחלל. הגשם מעצבן. לא יודע, אין לי מזל מתי יורד הגשם. חשבתי שמתי יורד הגשם יותר טוב, אבל יוצא הפוך, יותר חרא. כנראה החיות תוכות בבית. אני צריך לבוא איזה טריפ. עכשיו. פעם רציני, זה כבר הם הגזימו. המפה היא ממש גדולה. הם חייבים לשים יותר חיות. אני לא יודע, אני אעצור את הסרטון הזה ואני אכנס למפה אחרת ואולי שם אני אצליח לעשות משהו. כי פה אני לא מצליח לעשות כלום, זה כבר פעם שנייה באותו מפה ושום חיה אני לא רואה פה. חיה ככה פעם בשעה אתה מוצא אותה. הנה שוב יצאנו על הכביש ולא ראינו את החיה, רק רעש, שומעים רק את הרעש, וזהו. לא יודע אם מישהו מכם משחק במשחק הזה, כי הוא מכיר את המשחק הזה טוב, כי שמעו שם איך, מה צריך לעשות, מה זה. כאילו לא אומר לכם שתגידו לי הכל על המשחק, רק תגידו לי איך, מה עם הבשר, איך הולך פה עם הכסף, אם אני חייב לקנות כאילו נשק חדש ובגדים חדשים מהכסף המתים או אפשר להדיח אותם גם במשחק. כי אם אני חייב לקנות הדברים מהכסף המתים אז שיזדיינו עם המשחק הזה. במשחקים כאלה הם לא משחקים איפה אתה משלם מהכיס. אני מבין, הם רוצים להרוויח קצת על ה... הנה חיה. הנה חיה. אולי, אתם רואים אותה? יאללה. עוד איך לאט? יש. איפה? איפה היא? הלו? נו, ראיתי אותה פה. וואי, אתם לא רצינים, אה? נו מה? אתה תגיד שהיא שמעה אותי משמה? עד לפה. אבל איך אני רואה אפשר לעלות שמה? בואו נעלה, בואו נראה, בואו נעשה. בואו לכם, ראיתי את הכל. יש פה מלא עצים ואני לא מבין מה החיה ומה... מה איך הוא מתבלבל אותי? כבר את החיה ראיתי את הכל בשטח. חיוש, איפה את? יד איפה את? חיוש. נו בטח, היא ברחה. שמה שאיגור הוא בא ו... מה נחכה פה?
אני אברח. נו חיוש, חצי תרח להרוג אותך. זה. שום דבר יותר. רק להרוג אותך. מה זה? תפרים או מה? אוי. צ'יפ, צ'יפ, אתם שומעים? צ'יפ, צ'יפ. טוב שאין פה חיות שתוקפים אותך. כמו מישה, או לא יודע, זאב משהו. יאללה, בוא נעלה. תעלה. תעלה. ואם אני פה נזדן אותם. יאללה, מי הראשון? בוא, איפה הרמקול שלנו? מה זה? לא יודע מה זה היה, אבל... סוכה, למה יריתי, אה? איך עכשיו אני אתפוס את החיות? בטח כולם ברחו עכשיו מפה. סוכה, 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 זה שוב יהיה סוכה. טוב חברים, יאללה בוא נעצור את הסרטון. אני לא רוצה לצלם איזה שעה ולחכות איזה יומיים עד מתי הסרטון עולה ליוטיוב. כי היום שבת ואני רוצה לצלם יותר סרטונים על המשחק הזה, כי הוא על המשחק אחר, אין לי מה, כאילו משחק שיהיה מעניין אתכם. יש לי שם יאורות, מה יש שם? טרוק, משהו כזה, משהו עם המשאית, כאילו אתה עובד עם המשאית על ה-Call of Duty 2. אני צריך לצלם אותו, מחקתי אותו לדעתי, וואו, אני מבין שהמשחק הוא לא חדש, הוא ישן, זה לא מעניין אתכם, בדוק זה, שלא מעניין אתכם איך המשחק, כי כמעט כולכם עברתם כבר את המשחק יותר מ-10 פעמים, לא יהיה לי מה לצלם שם. מה עוד יצחק שם לצלם ולא סיימתי? אלכס שיפ, אלכס שיפ. קוראים למשחק הזה עם הגרמני הזה, גם הפסקתי איתו, עדיין לא מחקתי את המשחק הזה, לא יודע אם תרצו שאני אמשיך לשחק בו, תרשמו לי שמה, אני אמשיך לעבור כל המשחק, אבל שתדעו שהמשחק הוא קשה בן זונה. ראיתם בסרטון הראשון ויודעת מה לעשות שם, כולי התחלת המשימה כבר איזה 10 פעמים הרגו אותי. זה כל הסרטונים שאני עשיתי, כאילו צילמתי סרטון אחד, שתיים או שלוש, ופתאום במכה אחת הצלחתי לצלם אותו. אז זה בגלל כי אני רואה שלא הרבה אנשים מסתכלים לסרטון הזה, אז כנראה לא מעניין אתכם את המשחק הזה. בגלל זה אני רוצה לצלם. אם תרצו שאני, לא יודע, אני מצלם את המשחק ותרצו שאני אמשיך לצלם אותו, תרשמו לי שמה. יאללה, למה לא? בכיף, זה לא מפריע לי. גם עם המשחק הזה, לא יודע, אולי אני משחק, נעשה איזה 10-15 סרטונים. עכשיו הבעיה היא שלוקח זה, לוקח זמן להרים את הסרטון ביוטיוב. ויש מצב ככה, סרטון ביום אני ארים ב-40 דקות. הנה, מה זה, מה זה, מה זה? בוא נראה. לא, מה זה? זה חיה, אומר לכם. לא יודע, מקיצור. סתם לא רוצה לבזבז כדור. אז מה קשור למשחקים? תרשמו לי שם איזה משחקים אתם רוצים שאני אעבור. שתעזבו, תרשמו, כי אתם יודעים שהמחשב שלי הוא לא משהו טוב. אתם תגזימו שם, תעבור את המטל ג'יר או אסאסינס קריד, משהו חדש. תכף יוצא גם אסאסינס קריד, שכחתי משהו מהסי מתחיל, שידר, משהו כזה. זה ממש אסאסינס חדש, בדוק הוא יעבוד אצלי במחשב, אבל תכף מחוץ בא חבר, יש לו
זה שמכין תוכניות ויש לו מחשב טוב, אז הוא יהיה אצלנו כמה חודשים, ואני אקח את המחשב שלו, אני אצלם ככה משחקים חדשים, מתוג'ו, לא יודע אם הוא יסכים, כי מה אתם יודעים, זה מסוכן. המחשב חזק, הוא עולה גם הרבה כסף. ומתי אני מפסיד, אז קצת משתגע, אתם יודעים, עם הפיצוצים. אתם שומעים את המחשב. המסך נהיה שחור. פליז, רסטארט קומפיוטר. זהו. יאללה, בואו נגמור בקיצור מה הסרטון הזה, כי אני לא רואה שמשהו חיה בא לפה. יאללה, שיהיה לכם יום טוב, ואני אנסה להרים עוד סרטון היום. יאללה, ביי לכולם.